אוקיי, הנה הריסט. יכול לעזור את זה כבר? כן. בסדר, יאללה. בוא נראה רגע את ההודעה האחרונה. אוקיי, זו ההודעה האחרונה שהקלטנו. ABC. כן, עכשיו בואי נקליט הודעה חדשה, אז נגיד B, אחר כך E, אחר כך L, צד המשובל, ו-A. אוקיי. ואז בואי נעשה EOT. כן. והנה. ותעשי את הגלילה גם, שיראו שזה... הנה, שזה הנה, זה יותר מהיר. כן, סבבה. אוקיי. עכשיו שזה שגיאה אולי? כן, נגיד זה. שגיאה. הנה זה אדום. כן, ועכשיו ננתק את זה מהחשמל. ננתק. מנותק. מחזירים. וזה שמר את ה... זה האחרון. בלה.